נתחיל. ערב טוב לכולם, אנחנו נתחיל. אני שמח לראות הרבה פנים מוכרות וגם הרבה פנים לא מוכרות. ואנחנו נפגשים על הערב כדי לדבר על הזרעים של פרחי הבר, על המיזם שלנו בגן הבוטני משיבים את הטבע לגינות. ויש המון דברים על מה לדבר. הנושא הזה של פרחי בר התחיל כבר לפני עשרות שנים, והוא התחיל גם בגן הבוטני, גם בגבעת ברנר, עוד בשנות ה-80, הרבה עשרות שנים של ניסיונות באקלום, שחלקם נכשלו וחלקם הצליחו מאוד, ובשנים האחרונות הבנו בעצם שיש לנו ניסיון והצלחה עם די הרבה מתמחים, ובעצם התאגנו את כל הנושא הזה והחלטנו לדבר עליו ביתר סט. בצילום אתם יכולים לראות כמה מכלים אצלנו בגן עם פרחים שאנחנו מגדלים. בגדול רוב הצמחים שאנחנו מציגים הם צמחים שקל לגדל, כלומר שקל להנביט אותם, קל לגדל אותם, הם מייצרים הרבה זרעים והם מתחברים לכל מיני נושאים שאנחנו מעוניינים לקדם בגן ובכלל בישראל, ואולי הנושא הראשון הוא קיימות, כלומר לגדל צמחים שבעצם ייצרו בעצמם את הדור הבא שלהם בגינה. ואנחנו ניכנס קצת יותר לפרטים כאשר נדבר על הצמחים השונים וניתן את את ההמלצות השונות. למה לגדל פרחי בר? זה שאלה, כאילו, הרי יש פרחי נועם בדרך כלל יותר גדולים, יותר מרשימים, חיה מדף במרכאות של כל אחד מהפרחים האלה יותר ארוכים, ואנחנו דווקא מתחברים לפרחי הבר, דווקא למראה הזה, שהוא מראה פראי, לא המראה המסודר של הגינה, נגיד הצרפתית, אלא דווקא איזה משהו יותר מפוזר ויותר פרוע, ובעצם שמחכה את המראות שאנחנו רגילים אליהם בטבע. רוב הפרחים בארץ, רוב פרחי הבר בארץ פורחים באביב, הרי באביב זה העונה הכי קלה לפרוח, הקרקע עוד לחה מהחורף הגשום, הטמפרטורות עולות, ובאמת רוב הפרחים פורחים באביב. אנחנו ננסה בהרצאה היום להסתכל על הפרחים, להבין את עונת הפריחה, ואולי לחשוב קצת איך אפשר לעשות, בטריקים איך אפשר להעריך את עונת הפריחה. אז קודם כל בגדול אני אגיד שאת רוב הזרעים של פרחי הבר אנחנו זורעים בחודשים אוקטובר-נובמבר, זה החודשים הטובים המוצלחים ביותר. אבל אם אתם גרים באזור ההר, אתם יכולים כבר לזרוע בספטמבר ואפילו בסוף אוגוסט. כלומר בימים אלה אפילו להתחיל לזרוע, זה טיפ לשומרי השמיטה. ואם זרעתם עכשיו והשקעתם, אז הפרחים, הזרעים שזרעתם עכשיו, או נגיד בספטמבר, יתחילו לפרוח כבר בנובמבר. ואם יתחילו לפרוח בנובמבר, הם יפרחו לא רק בנובמבר-דצמבר, אלא יפרחו עד לאביב. כלומר, הפרחים שאנחנו מכירים, שפורחים נגיד שבועיים-שלושה באביב, יכולים להתחיל לפרוח הרבה יותר מוקדם, אם אנחנו נזרע את הזרעים שלהם יותר מוקדם, ואנחנו נשקה את הנבטים. העצה העיקרית היא ברגע שזרעתם, הרטבתם את הקרקע, יש נביטה, הקרקע לאחר מכן צריכה להיות לחה. אתם רואים אולי שתי הכחובות של פרחי הבר שלנו, הגרוסטמה העדינה שהראיתי קודם, והגרוסטמת השדות, מפרחים באמת, באמת מאוד יפים, גבוהים, הגרוסטמת השדות היא צמח בסכנת הכחדה, ואם אנחנו נשלב, נעשה שילובים חכמים, נוכל גם להעריך את עונת הפריחה. הגרוסטמה העדינה היא פרח חביבי, כלומר היא תפרח במרץ-אפריל, אבל אם נערבב את הזרעים שלה בהגרוסטמת השדות, הגרוסטמת השדות תמשיך לפרוח
אחריה, כלומר באפריל ואפילו במאי. אז שני אלה, שני הכוכבים האלה הם, הם מעניינים בשילוב ביחד. אגרוסטמות הסדור, אגרוסטמות הם פרחים יחסית גבוהים, נגיד בגובה בערך של חצי מטר, והרבה פעמים אחרי שזורעים אותם ואחרי שהם גדלים הם נשברים בגלל הגובה שלהם, ומה שניתן לעשות זה או לגדר אותם במקלות וחוטים במין שתילה צפופה, או לשתול אותם צפופים, ואז הם תומכים אחד בשני. כלומר, צריך קצת להכיר גם את התנאים בגינה ולנסות. בעצם הניסיון שלכם זה הדבר הכי חשוב בכל העניין. עוד דבר כללי שאני צריך לומר, זה שרוב הפרחים שאתם מכירים, זה לא קשור רק לפרחי הבר, אלא בכלל לפרחי נוי, רוב הפרחים פורחים בשמש מלאה, זה אומר לפחות 7-8 שעות קרינת שמש ישירה בערוגה שאתם זורעים את הזרעים. ויהיו גם יוצאי דופן של חצי צל, ונדבר גם עליהם בהמשך. אבל ערוגה או עדנית, שטופת שמש, זה תנאי חובה כדי לקבל פריחה מרשימה. זה משהו כללי שעונה, נגיד, כמעט על כל, על כל המקרים. אגרוסטמת השדות, כפי שאמרת, יוצרת בסכנת הכחדה, וזה מקשר אותנו לעוד ערך חשוב שאנחנו רוצים לקדם. אנחנו רוצים לקדם את שימור המגוון של הצמחים בישראל, אנחנו רוצים לקדם את שימור צמחים שנעלמים. אגרוסטמת השדות הייתה בשנות ה-20, 30, 40, במאה שעברה, צמח עצב רע בשדות חיטה בניהול מסורתי. היום בית הגידול הזה לא כל כך קיים, כי רוב השטחים החקלאיים הפכו לניהול, להתנהל בצורה ממוכנת ומודרנית, ולכן הצמח הזה בעצם איבד את בית גידולו ההיסטורי, והנה המקום שלנו דווקא דרך הגינון לגדל את הצמח הזה ולשמר אותו, ולשמר אותו כחלק מהמגוון של הצמחים בישראל. אני רוצה לעבור דווקא לצמח לגמרי שונה, ולספר לכם סיפור מעניין, שדווקא אצלנו בחווה החקלאית, בגן הבוטני, נבע את הצמח הזה באופן ספונטני באחת מהערוגות. והערוגה הייתה מושקת, ופתאום עלה הפרח הזה, והתחיל לפרח, והוא פרח 4 פעמים בשנה, ולא רק שהוא פרח 4 פעמים בשנה, התגלה שהוא רב שנתי ולא חד שנתי. רוב הפרחים שאנחנו נציג היום הם פרחים חד שנתיים, אגב חצי מהצמחים של ישראל הם חד שנתיים, ובאו ושאלו אותי מה זה הצמח הזה, אז אמרתי רגע זה בוצין שונה עלים, תשימו לב לפרח הצהוב, יש לו שערות כאלה צהובות על האבקנים ולא ארגמניות כמו בבוצינים אחרים, והוא רב שנתי באמת, והצמח הזה שגדל בטבע ליד מים, תסתכלו בצילום השמאלי, התגלה כצמח ערוגות מצוין, והתחלנו לאסוף את הזרעים שלו, ראינו שהזרעים שלו נובטים מאוד בקלות, ואמרנו וואלה, בואו נפיץ את הצמח הזה, והתחלנו באמת להפיץ אותו, והוא לא צמח חסכן מים, אבל הוא כן צמח ששייך לקיימות, בגלל שהוא חי הרבה זמן. מה זה חי הרבה זמן? הוא חי 2-3 שנים, אחרי 2-3 שנים צריך להחליף אותו, זה לא צמח רב שנתי של 10 שנים. ואם החלפנו אותו פעם בשנתיים שלוש, זה משהו אחר מאשר עונתי שאנחנו צריכים להחליף אותו נגיד 4 פעמים בשנה. לא רק שהוא חי את השנתיים שלוש, אלא הוא נותן כמה גלי פריחה בשנה ומייצר המון זרעים. כלומר בעצם מה שאני רוצה להדגיש, שכל הצמחים שאנחנו מדברים עליהם וגם מפיצים, מייצרים הרבה זרעים, ואת הזרעים האלה קל לאסוף. יש איזה מין אמרה כזאת שאומרת, יש הרבה זרעים, זה צמח בר, זה יפיץ את הזרעים, או נפזר את הזרעים בגינה, זה צמחי בר עמידים, יהיה בסדר. בדרך כלל זה לא בסדר. כלומר, צריך לזכור שצמחי הבר לא נובטים כולם בבת אחת, יש מה שנקרא הרבה פעמים דחיית נביטה, כדי שצמח האם לא ישים את כל הצאצאים בסל אחד, יש תחרות עם צמחי נוי נוספים, יש תחרות עם עשבים רעים בגינה, ולכן הזריעה הספונטנית הזאת בגן בדרך כלל לא מצליחה. לכן ברוב ההמלצות שלנו אין
דווקא לזרוע את הזרעים, בוודאי אם זה בכמויות קטנות, בקוסיות או בעציצי הנבטה, ואת הנבטים הקטנים אנחנו נעביר יותר מאוחר לגינה. הנבטים האלה הם כבר קצת יותר גדולים, ויכולת התחרות שלהם היא יותר גדולה, ולכן איתם אנחנו יכולים להצליח. דיברנו על בוצין שונה עלים, והנה בוצין סיני, זה חנוכיה פנטסטית שפורחת ממש בימים אלה, פרח קיצי שפורח, זה צילום מהר הנגב, אבל הצילום מימין זה צילום מהגן הבוטני, זה מנורה בגובה 2.5 מטר, זה חתיכת מפלצת. כל מנורה כזאת מייצרת המון זרעים כל קיץ, ואת הזרעים האלה אנחנו מנביטים בסתיו. בוצין סיני יש לו תפוצה מעניינת, הוא נפוץ בחרמון, בגולן, ביהודה ושומרון ובהר הנגב. בעצם שרד בפסגות הערים, שריד לתקופה יותר קרירה. הצמח הזה יותר מתאים לאזור ההר מאשר לאזור החוף. בכלל, כל צמח יש לו מין טווח אקולוגי, טווח גנני, שאנחנו יכולים להגיד אותו. אז ישנם צמחים שאפשר לגדל אותם בכל הארץ. לדוגמה, אגרוסטמת השדות, אגרוסטמות שראיתי קודם, אפשר לגדל בכל הארץ, אולי לא במדבר, אבל במרכז וצפון הארץ. לעומת זה, בוצין סיני יותר מתאים לאזור ההר, פחות מתאים לאזור החוף. הניואנס הזה, הגיאוגרפי, הוא חשוב. כשאני מדבר על, ואני אחזור אליו, כשאני מדבר על, על, על הבוצינים, רובם, לא על בוצין שונה עלים, אבל על בוצין סיני, ושאר הבוצינים, אולי אתם מכירים מהטבע בארץ, אלה הם צמחים דו-שנתיים. מה זה צמח דו-שנתי? זה צמח ששנה ראשונה נובט, מייצר שושנת עלים, ובשנה השנייה פורח, ולאחר מכן הוא מת. אף אחד לא בדק את זה באמת בטבע. אם תסתכלו בצילום, פה רואים פה שושנת עלים של צמח צעיר, שאולי בשנה הבאה יפרח כמו הצמח הזה, ואז הוא ימות. יכול להיות אבל ששושנת העלים הזאת תחיה 3-4-5 שנים, ורק בשנה השישית תפרח. אבל ברגע שהצמח פורח, הוא גם ימות. צמח שמתנהל בצורה דומה, זאת המישויה הפעמונית שאתם רואים פה, שבאמת כאילו זה אירוע הפרח הזה. כלומר, כשהוא מעלה את עמוד הפריחה שלו בגובה 1.5 מטר, עם פרחי ענק לבנים כאלה נטועים מטה, זה איבנט בגינה. בניגוד לקודמים, מישויה יכולה לגדול גם בתנאי חצי צל, כלומר בצל של אור מסונן מעצים, או בשוליים של איזה חורשה או צל של עץ, והנבטים של המישויה הם זעירים, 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 אגב גם של הבוצין. כלומר, הנבטים האלה לא תצליחו להנביט את המישויה הזאת בגן באופן ספונטני, אם אתם רוצים להצליח. אתם תנביטו אותם בכוסיות, תגדלו שתילונים, את השתילונים תשתלו בגינה. השתילונים האלה, תאריכו את העונה שבהם הם ירוקים כמה שניתן. כלומר, בערך עד מאי. אחרי מאי, אם תמשיכו להשקות, ייתכן והצמחים האלה יירקבו. אז לכן אנחנו כן נשקה עד מאי. אני מזכיר שרוב הגשמים בארץ יורדים בין דצמבר לפברואר. כלומר, במרץ-אפריל הגפס בין הגשמים, הרווחים בין הגשמים עולים, גדלים מאוד, ואז העונה שהרבה מאוד צמחים אסבוניים, כלומר כאלה שאין להם גזע, הרבה מאוד צמחים מתייבשים. דווקא בעונה הזאת, בפרחי הבר אנחנו יכולים להשקוט אותם במרץ-אפריל, ולהאריך את העונה שבהם הם ירוקים. במקרה של צמח דו-שנתי כמו מישויה, הארכנו את העונה בהשקיה, בעצם הצמח התמיע יותר, שלח יותר חומרי תשמורת לשורש שלו, שנראה כמו איזה גזר, ובשנה הבאה יהיה לו יותר כוח, יותר אנרגיה, לפרוח ביתר שאת. אז בשנה לאחר מכן, בשנה השנייה, ממש כמו שעון אצלנו, יש שנה של הנבטה, שנה שנייה כל הצמחים פתאום מעלים קומה ופורחים, וזה פשוט אירוע מדהים הפריחה הזאת, רק צריך לזכור, לאסוף זרעים, כי צמחי האם הפורחים מתים, ואם לא אספנו זרעים, אנחנו פספסנו בעצם את את עונת הפרחה. אני נשאל בצ'אט, האם המישויה מתאימה למישור החוף? אני יודע שמגדלים אותה בנאות קדומים, מגדלים אותה בגן הבוטני בתל אביב, אפשר לנסות אותה, למרות שהיא צמח הררי בעיקרה, אבל בפירוש שווה ניסיון לגדל אותה גם במישור החוף.
תראו, בואו נבדיל בין פרויקטים אקולוגיים גדולים, שבהם מייצרים מרבדים או איזה שהם מופעים גדולים, לבין הגינה האינטימית שלכם, שהיא הרבה פעמים מרפסת עם מחלים, או איזושהי גינה קטנה של 100-200 מטר, וזה משהו יותר אינטימי, ואתם יותר מסתכלים על כל צמח. בסיטואציה הזאת שאנחנו, שאני מדבר עליה, ורובנו, אני מעריך, רוב האנשים ששומעים את ההרצאה נמצאים בה, אנחנו יכולים גם לנסות צמחים שהם מחוץ לאזור התפוצה שלהם, כלומר לנסות ולגדל אותם לאו דווקא בדיוק באזור שלהם. אחת הביקורות שקיבלנו על המיזם הזה זה, אוי, אם אנחנו נגדל אותם לא באזור שלהם, אולי הם יגרמו לזיהום גנטי ולנזקים אקולוגיים, אז אני מוכרח להגיד שאני לא מפחד מהדבר הזה. רוב הצמחים האלה, הם לא, אין להם נטייה אגרסיבית, כלומר הם לא עוברים מעבר לגדר ומתחילים להתפשט, וכשיהיו דוגמאות שכן אני אגיד. ולפעמים אנחנו רואים כן איזה זיהום גנטי, אבל אנחנו נדבר על זה במקרים, זה מקרים מאוד יוצאי דופן. אחד מהפרחים היפים שאנחנו אוהבים מאוד לגדל זה דונגית ארץ ישראלית. הדונגית הזאת, גם כשהיא לא פורחת, תסתכלו על הצילום למטה, זה צילום בחורף, גם כשהיא לא פורחת, היא מייצרת איזה מין גוש של עלים מנוקדים נורא יפים ומרשימים. היא בעצם כולה שעוותית דמויה, כאילו כיסותה בדונג, מכאן השם דונגית, זה צמח נדיר בארץ, שנפוץ בעיקר, אני מכיר ברמות מנשה, בגולן, אולי מכירים בעוד כמה מקומות, לא צמח נפוץ, צמח אנדמי לישראל, צמח בלעדי לישראל ולסוריה, ומצד אחד קשה להנביט אותה, מצד שני הנבטנו אותה, והנה תראו צילום מהמרפסת של אל אורגן, ברגע שהצלחנו, הצלחנו בענק, זה צמח נורא נורא יפה. במחל הזה, הצמח הזה יהיה מוגבל בגודלו, אבל בגן הגענו כבר לצמחים בגודל של 70 סנטימטר, גם ברוחב של 70 סנטימטר, כלומר, אם נותנים לה את הספייס, הדונגית הזאת יכולה להגיע לממדים מאוד גדולים. לצערנו, בניגוד להרבה פרחי בר אחרים, הדונגית הזאת, שהיא גדלה ופורחת, לא מייצרת הרבה זרעים. כלומר, כל פרי של כל פרח מייצר 2-3 זרעים במקרה הטוב. ולכן, כאן מאוד חשוב, אם רוצים להמשיך איתה, לאסוף את הזרעים שלה בזמן. תסתכלו על השקית הזרעים שלנו, זה צילום או סריקה של שקית הזרעים שלנו, בחלק הפרונטלי באמת רואים את הצילום, כתוב שצמח נדיר ואיזה תיאור שלו, ובגב של השקית יש את כל הנתונים איך להנביט, אז יש להנביט את הזרעים בכוסיות, לקבלת שתילים, לשתול את השתילים בגינה, הקפלה... על שמש ישירה, קומפוסט יכול לעזור, תשימו לב לאחוזי הנביטה, אחוזי הנביטה כאן הם בינוניים, כלומר רק כמחצית מהזרעים שאתם תזרעו, במקרה הזה ינבטו. זה המקרה הכי גרוע ש... ברוב המקרים של... של... של הזרעים שלנו, הזרעים הם נובטים מאוד בקלות. במקרה הזה, רק 50% מהזרעים ינבטו. אבל אם תצליחו, ואפילו תגדלו צמח אחד כזה בגודל חצי מטר, אז הצלחתם בענק ליהנות מפרח מאוד יפה, אתם רואים הפריחה, כמו צינורות בצבע קרם, והם מלווים במנחפים ארגמניים מאוד, מאוד יפים. דרדר כחול, בטח רבים מכם מכירים מהטבע, ואנחנו מאוד כאילו מתרגשים מהצמח הזה, ולמה מתרגשים? כי אין לנו הרבה פרחים כחולים בגינה, אז הנה יש אחד עם פרחים בגינה. דרדר כחול, אני מוכרח לתת קרדיט לבת שבע מינק, שהיא גננית ותיקה מאוד בגן הבוטני, שהיא מגדלת פרחי בר כבר משנות ה-80. והיא סיפרה לי שהיא מחכה בסוף אוגוסט בירושלים, מחכה בסוף אוגוסט ללילות הקרירים הראשונים. כשמגיעים הלילות הקרירים הראשונים, היא זורעת את הזרעים, הם נובטים. אלה
הנבטים האלה שהיא משקה אותם יפרחו כבר בסוף אוקטובר, והם פורחים מסוף אוקטובר ועד אפריל. תעשו את החישוב, מדובר על בערך 5 חודשי פריחה של צמח חד שנתי קטן. הצמח הזה בטבע פורח 10 ימים גג שבועיים. כלומר, מניפולציות של זריעה מוקדמת, השקיה כשאין גשם, עוזרת לצמח מאוד להאריך את עונת הפריחה שלו. במיוחד אני מדגיש את תחילת העונה כשאין גשמים, ספטמבר, אוקטובר, אפילו נובמבר אם אין גשמים, אם יש הפסקה בגשמים גם באמצע החורף, להוסיף השקיית עזר, ובמרץ אפריל להמשיך את ההשקיה, ואז תקבלו באמת את החודשי פריחה הארוכים האלה של, של הדרדר הכחול, וגם של הרבה מה, מפרחי הבר האחרים. אז היה לנו את דרדר הכחול הקטן הכחול, והנה דרדר גדול פרחים, עם פרחים, עם תפרחות ורודות, הוא קצת יותר קוצני, אבל לא איזה צמח קוצני מאוד שמהווה איזה בעיה, והוא יכול לייצר בקלות איזה גוש פריחה מאוד מרשים וצפוף, והנושא הבא שחשוב שאנחנו נדבר עליו, הוא קצת עיצוב גנני. אז קודם כל, תראו, בכל אחת מהסקיות הזרעים שלנו, יש תיאור של גובה הצמח, אז הדבר הבסיסי הוא לשתול את הצמחים הגבוהים מאחורה, את הצמחים הנמוכים מקדימה, ואת הצמחים הכי נמוכים עוד יותר מקדימה, כדי שהצמחים לא יסתירו אחד את השני. והדבר השני, הרבה פעמים יש לנו נטייה לשתול פה אחד ושם אחד ושם אחד, וכשאנחנו עושים את הדבר הזה, הרבה פעמים הצמחים האלה הולכים לאיבוד בגינה צפופה עם, עם צמחים נוספים. כלומר, תנסו לשתול בגושים, ואז תקבלו באמת איזשהם מופעי פריחה יותר מרשים. ישנם צמחים שגדלים בגושים באופן טבעי, ואת הצמח הזה הכנסנו למיזם רק שנה שעברה, כי גילינו שאנחנו מצליחים להנביט אותו בקלות, והוא נותן תפרחות, מין תפרחות צמר גפן כאלה יפות, בסוף האביב, כלומר באפריל, מאי, יוני. הצמח קוראים הררי צעירה, הוא גדל גם בהרי המרכז, גם בהרי הצפון, צמח הררי בעיקרו, ונדיר יחסי, והנה לנו איזה מופע שהוא קצת שונה, שהוא לא רק של הפרחים ורודים, אדומים, כחולים, כמו שאנחנו רגילים, אלא איזה משהו קצת שונה. זה צמח שמתאים קלאסי לסיטואציה של מסלעה. ואני מציע לכם גם לשלב מסלעות בגינה שלכם. מסלעה לא צריכה להיות, לא צריך להזמין קונסטרוקטור. כלומר, מסלעה יכול להיות גם דבר קטן של כמה אבנים יפות שאתם אספתם, ובניתם לכם איזה משהו, זה יכול להיות אפילו מסלעה במיכל, ובעצם כך בעצם ניסינו לחכות את הטבע בגינה שלנו הקטנה. אם דיברנו על דגנים, אי אפשר שלא לדבר על הזעזועית הגדולה, הדגן אולי שהכי אהוב עליי ועל הרבה מאוד אנשים, זה ממש דגן שהתפרחת שלו, עדינה, מייצרת עגילים תלויים, כל כך יפים שנעים ברוח, מכאן השם זעזועית, תסתכלו גם על השם הלטיני, בריזה, זה צמח נהדר, ודווקא הזעזועית שלנו היא יפה כשהיא ירוקה, וגם כשהיא מתייבשת היא נותרת יפה. אז א', אפשר להשאיר אותה בגינה, אבל מה שאני עושה, שהיא מתחילה להתייבש, אני קוטם כמה ענפים, ואני שם אותם באיזשהו אגרטל בבית, ויש לנו זעזועית באמבטיה אצלנו, בקד קטן, שהיא בת 3 שנים. יבשה. והנה לכם עוד ערך מוסף לצמח שאנחנו מגדלים. אתם רואים פה עציץ אנבטה, זרענו את התפרחות, אפילו רואים את השרידים שלהם פה בשולי המיכל, זרענו את התפרחות, 100% נביטה, זה צמח שנובט מאוד מאוד בקלות, ואתם יכולים בעצם לגדל אותו בקלות רבה. מאיפה קיבלנו את הרעיון לצמח הזה? ביקרנו באחת הגינות בצפון, וראינו אותו בעצם מפוזר בשולי שביל בין אבנים, והגננית אחראית אמרה לנו שהוא זורע את עצמו כל שנה. אז ביקשנו ממנה קצת זרעים, ולשמחתנו היא נתנה לנו את הזרעים. לגננית קוראים מרב עמית, והיא במקרה האימא של מנכ״ל הגן הבוטני, אז הנה היא תרמה לנו צמח חשוב מאוד למיזם הזה של מחזירים את הטבע לגינות. לפעמים אנחנו מגדלים צמחים שהם אגרסיביים מאוד. חרצית התורה זה דוגמה מצוינת.
זה צמח שיכול להגיע ל-70-80 סנטימטר גובה, והיא מהר מאוד משתלטת על צמחים אחרים, מצלה על צמחים אחרים, ואנחנו מקבלים איזה מרבד צהוב. אז אם אתם מגדלים את החרצית הזאת, היא מתאימה לסיטואציות אינטימיות שבהן אתם יכולים לנקש אותה, או לדלל אותה בקלות. אם יש לכם גן גדול, לא הייתי משלב אותה, כי היא מהר מאוד, אם אין לכם איזו תחזוקה גדולה ואינטנסיבית, היא מהר מאוד יכולה להשתלט ולמסך על צמחים אחרים. אני רואה שכותבים כל הזמן בצ'אט, אני מנסה ככה לעקוב, אני לא מספיק הכל, אבל לקראת סוף ההרצאה אני כן אסתכל, אכנס לצ'אט ונסה לענות על שאלות אם יש שם. חרצית התורה, אני אציין גם שכשהיא נובטת ומלבלבת בחורף, העלווה שלה רעננה, ובעונה הזאת, כשהעלווה רעננה, אפשר לאכול אותה, כלומר, אז קוצצים את העלים. זה לא טעים לבד, אבל זה טעים ביחד עם חסה, ביחד עם קרוב, לטבל סלט עם עוד איזה טעם קצת שונה, מומלץ ביותר. אז הנה יש לנו גם צמח אחד שאנחנו יכולים לאכול אותו, בטח יהיו עוד אחדים. אבל אני אזכיר ואזהיר, אנחנו לא אוכלים צמחים שאנחנו לא יודעים שאפשר לאכול אותם. אז בגדול, צמחי נוי אנחנו לא אוכלים בכלל. חרצית התורה היא אגרסיבית, אבל קרובתה חרצית השדות, מי שמכיר, שאנחנו עדיין לא משווקים, היא צמח יותר עדין ופחות אגרסיבי וגם פחות גבוה. אז אנחנו התחלנו לגדל אותה ברגע שנייצר ממנה כמות זרעים מספקת, אנחנו גם נפיץ אותה, אבל מי שמכיר יכול לאסוף אותה כבר בטבע. עוד מילה על איסוף זרעים בטבע. בגדול צמחים מוגנים אנחנו לא אוספים בשום מקום, צמחים לא מוגנים אנחנו יכולים לאסוף זרעים שלהם בטבע מחוץ לשמורות טבע, ובגדול אנחנו מנסים להימנע מפגיעה בטבע כמה שיותר, כלומר מנסים לייצר את הזרעים שלנו בגינה שלנו, וזה הכלל שאני ממליץ לכולכם, בואו לא נפגע בטבע, הטבע מאוד רגיש בארץ, ואנחנו לא רוצים לפגוע בו. אני נשאל איפה החרצית התורה, לאיפה היא מתאימה בארץ, היא מתאימה לכל הארץ. זה אחד מהפרחים היחידים שאתם יכולים למצוא אותם ממבואות אילת ועד לחרמון. זה צמח שגדל לאורכה של ישראל, ולכן אפשר לגדל אותה בכל מקום. במדבר כמובן, באזורים מדבריים היא תזדקק להשקיה יותר רבה, באזור הים תיכוני היא גם תסתדר עם השקיית הגשמים, אתם רוצים להצליח איתה יותר, תזרעו אותה כמובן יותר מוקדם, תשקו קצת בסתיו המוקדם, ואז תקבלו לבלוב יותר גדול, תקבלו יותר עלים למאכל אם אתם רוצים, ולאחר מכן יותר תפרחות. הנביטה של החרצית 100%, כלומר זה צמח מאוד קל לגידול. עוד אחד מפרחי הבר שאנחנו רק עכשיו מתחילים לגדל בכמויות ועוד לא ממש משווקים, זאת החוגית, שדומה לתגית מי שמכיר, וגם היא צמח לא נפוץ, אבל איפה שמוצאים אותה, הרבה פעמים מוצאים אותה בריכוזים מאוד גדולים. אני מכיר אותה נגיד מאזור ליפתה, במבואות ירושלים, ממש בכניסה לירושלים, שם היא מייצרת ממש מרבדים, ואני מקווה שבשנה הבאה, אולי כבר השנה, נצליח קצת לשווק את הזרעים שלה. תסתכלו על הצילום פה התחתון, הנה צילום של הרוגה בגן הבוטני, והנה מה אפשר לעשות כאשר זורעים צמחים רבים בהרוגה, אפשר לזרוע בשטח או לגדל כאמור שתילונים ואז להעביר. אם זרענו בשטח, רצוי, לפני שזרענו בשטח את הזרעים, להנביט את השטח. אפשר לרסס בכותלי הסבים, מה שאני לא ממליץ, כי אנחנו לא כל כך מעוניינים בכל הכימיקלים האלה, אבל מה שאני כן ממליץ זה להשקוט ולהנביט את השטח מוקדם, ואז לחסל את כל הנבטים, ואז לאחר מכן לזרוע את הצמח שאנחנו מעוניינים בו. במקרה הזה כרמלית נאה, תראו את הפרחי צלב היפהפיים שלה, את הפירות שלה הנטועים למטה, ואם עשינו את זה מספיק צפוף, נקבל את גוש הפריחה הזה, שגם ייצר די הרבה זרעים לשנה הבאה. אל תשכחו כל שנה לקראת סוף העונה, כלומר בחודשים אפריל ומאי, לאסוף את הזרעים. אני אדבר עוד על איסוף הזרעים, הנה אתם רואים פה את הנבט של הקרמלית, אפילו רואים את
שריד של הזרע על אחד משני הפסיגים, שני העלים הראשונים שיוצאים לנבט הזה, וכאן מצד שמאל אתם רואים את התרמילים של הכרמילית, ואחת המתנדבות שלנו מנקה מהם את הזרעים. לגבי איסוף הזרעים, אם אני אסוף את התרמילים עכשיו במצב הזה, כמו שאתם רואים בצילום הזה, כאשר הם ירוקים, זה עדיין יהיה מוקדם מדי, והזרעים לא יבשילו. כלל האצבע הוא הפרי, או שהפרי יבש, ואם הפרי לא יבש, הוא עדיין ירוק, תבדקו את הגבעול שמחזיק את הפרי. אם הגבעול שמחזיק את הפרי כבר יבש, ניתן לנתק את הגבעול, לא לפרק את התרמיל מהזרעים, אפשר לשים את זה בסקית נייר, ולשמור את הזרעים עד שכל התרמיל מתייבש. אבל בגדול אנחנו אוספים זרעים יבשים מפירות יבשים, זה כלל האצבע. את הזרעים הללו כדאי לנקות, כשאתם מנקים אתם גם רואים האם יש חרקים, אין חרקים, כלומר אם זה נקי, סטרילי וכך הלאה, אם יש חרקים כדאי לזרוק ולא להתעסק. ואת הזרעים אנחנו שומרים בסקיות נייר, נגיד אספנו באפריל או במאי או ביוני, נגיד נשים אותם בסקיות נייר, במגירה, בארון, יבש ומוצל, עד לעונת הזריעה שתגיע בספטמבר או באוקטובר. זה אלה ההוראות בגדול. לא ארי גדול, דיברנו עכשיו על הרבה צמחים חד שנתיים, הנה יש לנו צמח רב שנתי, לא ארי גדול, הוא גם חסכן מים, אבל דווקא אל תיתנו לו להיות חסכן מים, תשקו אותו ואז הוא ייתן לכם תמורה מאוד יפה. אם אתם תשקו אותו, שיא הפריחה שלו באפריל באזורים הנמוכים, כל הארץ, במאי באזורים הגבוהים, אבל אם הוא ימשיך לקבל השקיה, הוא ייתן עוד פריחה גם לאורך הקיץ וגם לאורך הסתיו. בעצם למעשה, אני יכול להגיד לכם שאצלנו בגן, אנחנו רואים פריחה שלו לאורך כל השנה. ממש כל השנה רואים את הפריחה של לא ארי הגדול. אתם רואים פה את ההלקט, זה פרי קופסתי שבפנים יש זרעים קטנטנים, רואים את הפתח דרכו הזרעים נפוצים, אבל מההלקט הזה אפשר, בהלקט הזה יש כמה מאות זרעים, כמה פירות כאלה, ויש לכם כבר כמות מאוד, מאוד יפה של זרעים. אפשר לפזר את הזרעים האלה בבתי גידול שלא ארי אוהב אותם. לדוגמה, קירות, אבל לא מוצלים מדי, קירות שלפחות חלק מהיום הם שטופי שמש, צידי דרכים, כמו שעשו חברת הדרכים בארץ, ושמכיר באזור אבו גוש, בעוד כבישים בארץ רואים את, את לא ארי הגדול הזה, מקשט עוד, עוד מקומות. לא ארי הגדול בצורת הבר שלו, הוא נקרא לא ארי הגדול תת מין מפותל, למי שמתעניין בבוטניקה, הוא רב שנתי. לא ארי הגדול שאתם קונים במשתלות בשתילים, הם זנים חד שנתיים. לכן כדאי לכם דווקא לגדל אותם מזרעים, את צורת הבר, ולהצליח לגדל אותו כמה וכמה שנים. אני מנסה לראות אם יש איזה משהו חשוב בצ'אט, אנחנו נמשיך הלאה. בקירות ירושלים העתיקה, בקירות אקו עתיקה, בקירות המונפור, רמלה, פתאום מוצאים את הצמח הזה, לא ארי סיצילי בקירות. זה, הוא יותר עדין מלא ארי הגדול, אבל הוא מתנהג בדיוק אותו דבר, צמח רב שנתי חמוד נורא, שאנחנו מפיצים. זה צמח שכנראה הביאו הצלבנים ממערב הים התיכון לפני 1,000 שנה או 900 שנה, והוא נותר איפה שהיו צלבנים, כלומר בירושלים, אקו, מונפור וכך הלאה. אנחנו נהנים מפרח הבר הזה, שאולי הוא לא מקומי, ואנחנו מגדלים אותו אצלנו. ואם אנחנו מדברים עם צמחים שהם לא ממש אצלנו, אז הנה יבשוש חד שנתי, צמח מאוד מאוד מוזר, הוא אמנם נובט בסתיו, אבל אז הוא פתאום מקבל איזה פאוזה כזאת, עד שהוא גדל, לא זז, ורק באפריל, במאי, הוא מתחיל לגדול, והוא פורח בירושלים ביוני-יולי. מאוד מוזר, פרח חד שנתי שפורח בתחילת הקיץ, או אפילו לעומק הקיץ, הצמח הזה גדל בירדן, בדרום ירדן, אבל הוא צמח איראן או טורני של כל הקפקז, עיראק, איראן, ודווקא בגלל שהוא פורח בקיץ, הוספנו אותו למיזם הזה, והוא ערך מוסף כדי להאריך את עונת הפריחה. מרוות, אי אפשר בלי מרוות. אני כבר אציין שאנחנו מתכננים בנובמבר יום עיון על מרוות,
אז מי שירצה יצטרף אלינו אז. אבל מרווה ארץ ישראלית, דיברנו על פרחים פורחי קיץ, גם מרווה ארץ ישראלית היא כזאת שפורחת בקיץ. אצלנו בגן היא פורחת בחודשים, מתחילה במאי, יוני-יולי, סי פריחה, יוני-יולי, זה ממש חודשים יבשים כבר, וממשיכה גם אוגוסט-ספטמבר, פרטים בודדים ממשיכים. אתם רואים את הפרחים שגדלים בדורים-דורים או קומות-קומות על הגבעול, הגביעים לאחר מכן מתייבשים, ובתוך הגביעים יש נמצאים הזרעים שנובטים מאוד בקלות. הצבע שלה מלבן עד קצת ורדרד. ולמה אנחנו אוהבים אותה? מצד אחד פריחת קיץ, מצד שני צמח רב שנתי שלא תחיה שנתיים, שלא יחיה שנתיים שלוש, אלא יחיה 4-5 שנים. כלומר, רק אחרי 4-5 שנים צריך להחליף אותו. אנחנו רואים מעט צפיח, כלומר, הוא יכול בעצם לייצר את הדור הבא בערוגה. לא הייתי סומך על זה, הייתי כן אוסף זרעים שלו כל שנה. הכי יפה בין כל המרוות, מרווה כחולה. באמת המרווה הכי יפה שאני מכיר בארץ, צמח בגובה 70 סנטימטר, 80 סנטימטר, צמח רב שנתי שחי שנים ארוכות, אתם תזרעו את הזרעים של המרווה הזאת בשנה הראשונה, תקבלו רק שושנת עלים. היא לא תפרח בשנה הראשונה, לצערנו, אבל היא לא תפרח בשנה הראשונה. היא כן תתחיל לפרוח מהשנה השנייה, ותפרח שוב ושוב ושוב לאורך השנים. קלה מאוד לנביטה, יש לה נבטים מאוד יפים, מלים גדולים, סעירים כאלה, וכשהיא פורחת שוב פעם, יש לכם אירוע בגינה שלכם עם פריחה כל כך יפה, ורק תחשבו, רואים קצת את הפרגים בערוגה הזאת, אבל רק תחשבו על שילוב שלה עם עוד צמחים, זה צמח יחסית גבוה, כלומר הוא מתאים לחלק האחורי של הערוגה. מומלץ, את הצמחים הרב שנתיים הללו לא להשקות בכמות גדולה בקיץ, אלא לתת להם להירגע בקיץ. כלומר, אם יש לנו איזה קו טפטפות בערוגה, להזיז את קו הטפטפות האלה קצת הרחק מן הצמחים הרב שנתיים האלה שיוותרו לנו בערוגה. אז כלומר, כל הניואנסים האלה מאוד חשובים, ואתם, אני חושב, מכירים אותם, כי בגינה שלכם האינטימית אתם יודעים בדיוק איפה כל קו השקיה נמצא, אפשר מאוד לשחק עם ההשקיה. לשים יותר טפטפות בעונה שצריך את הטפטפות, אולי להרחיק את הטפטפות בעונה אחרת. תראו, אנחנו עדיין במרוות, והן מרוות רב-שנתיות, ואפילו חסכניות במים, כמו המרווה הזאת, מרווה מרושתת. הצילום משמאל צולם השנה בערוגה שלנו ביוני. בירושלים תפרח ביוני, סי פריחה ביוני, מתחיל במאי, סי פריחה ביוני, עדיין יש פריחה ביולי, וטפטוף פריחה אפילו באוגוסט. אבל תראו איזה ערוגה ביוני, זה חגיגה. עלים מרושתים כאלה, גדולים, יפים, ריחניים, זה אגב מרווה שגידלו בחקלאות, מפיקים מנה אומגה 3, תראו את הנבטים, נובטת מאוד בקלות, עושה ספיח, כלומר היא יכולה להנביט את עצמה, כל צמח חי כמה שנים, והיא מבין הכי ממולצות. זה צמח בסכנת הכחדה שנותר באתר ורבע באצבע הגליל. זה המקום שהוא גדל בר בארץ, ולכן אם אנחנו מגדלים אותו גם בגינות, אנחנו חלק משמירת המגוון בישראל. תסתכלו על הפרח שהוא מלווה במין חפה, עלה שחופה או מלווה את הפרח, הוא בצבע לבן ורדרץ גלגל, וכשמסתכלים על כל התפרחת המנורתית הזאת, אז הדיספליי הוא לא רק של הפרחים, הוא לא גם של החפים, וגם אחרי שהפרחים קצת נובלים, החפים האלה עוד נותרים בצבע, ולכן המופע היפה של הצמח ממשיך, הייתי אומר, משהו כמו חודשיים שלושה. באמת אחד מהצמחים האהובים, גם חסכן מים, גם פורח בקיץ, יש לו הרבה יתרונות לדעתי. ואם אנחנו עדיין במרוות, הנה מרוות ירושלים, שהיא אומנם פרח אביבי שפורח במרץ, אולי אפריל, ויתרונה הוא בזה שבניגוד לכל, כמעט כל הצמחים שהראיתי עד עכשיו, היא כן תשרוד בתנאי חצי צל. בתנאי אור מסונה, נגיד 50% סינון של אור שמש, או בשוליים של גוש עצים, כמו שאתם רואים כאן בגן הבוטני, זה מוצל נגיד בבוקר או אחרי הצהריים, אבל חצי השני של היום הוא כן, זה יותר מואר. גם בתנאים יותר מוצלים מזה, אנחנו הצלחנו מאוד עם
מרוות ירושלים, יש לה עלים גדולים, אני יודע שהערביים המקומיים, בעיקר בצפון, מבשלים עם העלים האלה, כלומר זה עוד ערך מוסף שיש לצמח הזה, מרוות ירושלים, פרח יפה לחצי צל. אנחנו מתעסקים גם קצת בפרחי בר שמעבר לגבולות ישראל, ולא יכולנו להתאפק מרווה קנרית, בגלל שהיא כזאת חסכנית במים, ובגלל שהיא כל כך מעריכת חיים. תראו, אני עובד בגן הבוטני כבר 20 שנה, אני מכיר כמה גושים של מרווה קנרית, שנשתלו, כשאני התחלתי לעבוד לפני 20 שנה, הם כבר היו שם. כלומר, הם חיים כבר לפחות 20 שנה. והמרווה הזאת באה בשני צבעים, בלבן ובסגול, והיא נהדרת, תראו כמה היא יפה, זה גם צמח יחסית גבוה. אז הנה אחד, והנה עוד צמח שלא צמח ארץ ישראלי, אבל כן פרח בר, כאן צמח מיוון, ניסנית ורודה, שגם אותה אנחנו מפיצים. השאלה שאנחנו הרבה פעמים נשאלים, מה נכון לעשות? איזה טווח אנחנו נגדל את הצמחים, את פרחי הבר שלנו? אז כשהייתי באוסטרליה, במערב אוסטרליה, שאלתי אותם על גינון בפרחי בר, שם זה מאוד מפותח, והייתי בעיר פרת' שהיא נמצאת במערב אוסטרליה, ואמרו לי, קודם כל הכלל שלנו ככה, גינון ציבורי, פארקים וזה, רק צמחי בר, בגינות, בתוך הגינות הפרטיות, אנחנו הולכים על כל מה ש... מי שרוצה שיגדל מה שהוא רוצה. ואז שאלתי אותם, כשאתם מדברים על פרחי בר, איזה טווח אתם מגדלים פרחי בר? נגיד פרס, האם זה פרס וסביבתה? אז אמרו, מה זאת אומרת? מערב אוסטרליה. אז אמרתי להם, רגע, מה הגודל של מערב אוסטרליה? הסתכלתי במפה, מערב אוסטרליה זה כמו כל אגן הים התיכון, מבחינת הגודל. כלומר, יש שם, הטהרנים יגדלו רק פרחים של ארץ ישראל. אנחנו לפחות... בתחושתנו אוהבים מאוד את פרחי ארץ ישראל, והנה אתם רואים כמעט כל הפרחים שאני מראה לכם עכשיו, הם פרחים מקומיים, אבל אנחנו עוברים את גבולות ישראל לירדן וליוון, וגם מגדלים פרחי בר שהם קצת מעבר, או הרבה מעבר לפעמים, אם יש להם את היתרונות הגנניים שאנחנו מעוניינים בהם. אני נשאל האם מרוות ירושלים לא תפרח בשנה הראשונה, מניסיוננו, חלק מהצמחים, מהנבטים לא נובטים, וחלק מהנבטים כן פורחים כבר בשנה הראשונה. אז זה עניין של מזל. אחד המפורסמים והאהובים כמובן פרג אגסי, שברגע שהוא פורח, והוא פורח הרבה פעמים במרץ, אפריל ואפילו במאי, הוא נותן צבע נהדר בהמשך עונת הפריחה. תסתכלו על הפרחים האלה, יש להם ארבעה לכותרת מקומתים כאלה, והנה הניצן, אני עכשיו מצביע עליו עם האחבר, נוטה כלפי מטה, הפרי האלקט הוא מין משולש כזה, או קונוס כזה, זקוף כלפי מעלה, שהוא מתייבש, הוא כמו מלחייה, יש בו נקבים שדרכם מופצים הזרעים, הפרג מייצר המון זרעים. מניסיוננו, הנה עוד צילום מהגינה של יעל אורגד בסיטואציה של אדנית, אתם רואים גם כמה פרחים כאלה נותנים לנו את המופע הפראי של איזה משהו בטבע אצלנו בגינה, בגג, במרפסת, איפה שאנחנו נרצה לגדל את הצמח. הפרג מצד אחד נובט בקלות, מצד שני הנבטים שלו הם זהירים ורגישים לתחרות. ולא רק לתחרות, בכלל הם רגישים. כלומר, מומלץ דווקא בשלבים הקריטיים, והשלבים הקריטיים של כל צמח, זה נביטה והתבססות. בשלבים האלה לעזור לו. כלומר, להנביט את הנבטים בעציץ הנבטה, או בכוסיות הנבטה, זה יכול להיות כוסות קוטג', אם אנחנו מחוררים אותם מלמטה אפילו. וכשהנבטים נובטים, הקטנים האלה, אם הם צפופים מדי, לדלל אותם, ולעזור לצמח בשלבים האלה הראשונים והרגישים שלו, לגדל את הצמח, כשיש לנו נבטים בגודל 4 סנטימטר נאמר, אז אפשר להעביר אותם לגן, אז הם מספיק חזקים כדי להתמודד בתחרות עם צמחים אחרים. אני נשאל האם מנביטים במצע שתילה של משתלה, כן, אפשר להנביט במצע שתילה של משתלה, מה שעוד חשוב, לחסות את הזרעים בעוד איזו שכבה של איזשהו, או של התערובת שלנו, אפשר לפזר קצת חול מהזרעים. הסיבה היא שאם אנחנו משקים את הזרעים האלה מלמעלה, הרבה פעמים אם הם לא מחוסים, הם קופצים לנו ובורחים לנו מהמיכל שלנו למיכלים נוספים, או החוצה בכלל מהמיכל. כלומר, אחת הדרכים לשמור על הזרעים בתוך המיכל שלהם זה לחסות אותם, לא לחסות אותם בשכבה
אבא של קרקע, ואתם רואים פה עומק הזריעה 2-3 סנטימטר. כלומר, בכל שקית, וזה שוב פעם זריקה של שקית הזרעים, יש הוראות הנבטה מאוד ספציפיות. זמן זריעה, אתם רואים, ספטמבר עד דצמבר, כלומר, יש לכם ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, זה מן 4 חודשים. אל תלכו לקצוות, אם אין ברירה, כן, אבל אם יש לכם ברירה, תזרעו באוקטובר, נובמבר, זה העונות הכי טובות. כאשר בירושלים אפשר להתחיל כבר בספטמבר, כי הקור מגיע יותר מוקדם. במישור החוף אל תתחילו לפני אוקטובר, זה משהו כללי לכל הזרעים שאנחנו זורעים. הנה עוד אחד רב שנתי שכולנו מכירים, הוא כבר אולי מילדות, עדעד כחול, אתם רואים אותו פה גדל ממש על חוף הים, והעדעד הכחול, הנה אתם רואים את הנבט שלו, כאן בגן הבוטני, עדעד הכחול הוא צמח רב שנתי, את הזרעים שלנו ממש אספתי לראשונה בין בולדוזרים שהרסו את אחד החופים בתל אביב, ממש נותרו שם כמה צמחים, אספתי את הזרעים, ומאז אנחנו מגדלים אותם בגן הבוטני, בעצם זה תיעוד לאוכלוסייה של הצמח שכבר לא קיימת עוד כי בנו שם. בעדעד יש לנו גביעים קרומיים כחולים שהם מעריכי חיים, לכן הצמח נראה כחול ויפה, עונה ארוכה, והפרחים האמיתיים, הכותרות שלהם הן לבנות, והן קצרות חיים. לאחר הפריחה, כל הגוש הסעיר הזה והזיפני מתייבש. לעומת מקרים אחרים שבהם אנחנו פותחים את הפירות ומוציאים את הזרעים וזורעים אותם, כאן לא צריך לעשות את הדבר הזה. לוקחים את כל הגוש הזה, קצת מפוררים אותו וזורעים אותו, כאן אתם יכולים לראות את השרידים של הגוש הזה, והזרעים נובטים מתוך כל הגוש, חפים, פירות, מה שזה לא יהיה בקלות. אז זו דוגמה יוצאת דופן שלא צריך לנקות את הזרעים לחלוטין. עוד אחד ממישור החוף, ותשימו לב שיש עכשיו סריה של צמחים ממישור החוף, ולא רק ממישור החוף, אלא מחגורת הרסס, ממש על חוף הים. אז פריגה צהובה היא מזמן הפכה להיות עשב רע בצידי דרכים בירושלים, היא עושה ספיח בגינה קטנה, אולי הספיח הזה לא כל כך מטריד אותנו, אנחנו אפילו אוהבים אותו. תראו את הפרח היפה שמזכיר את פרח הפרג רק בצהוב, ותראו את הפרי, הפרי זה כל הקשת הזאת. הפרי הוא תרמיל מאוד מאוד ארוך ויש בו הרבה מאוד זרעים. אם יש לכם, במיוחד במישור החוף, במיוחד גרים ממש ליד הים, אם יש לכם איזו סיטואציה של שביל או של איזה דרך ויש לה שוליים יבשים שלא משקים אותם, תפזרו את הזרעים. חלקם ייקלטו, ינבטו בעונה הבאה באופן ספונטני, והצמח הזה יכול להחזיק את עצמו, בעצם לייצר ספיח שלו, זה צמח דו-שנתי, הוא חי בדרך כלל שנתיים ואחרי זה מת, אבל מייצר הרבה זרעים, חלק מהזרעים אתם יכולים להנביט בציצים שלכם, וחלק מהזרעים אתם תוכלו לקבל בשטח נובטי. עדיין במישור החוף געדה כיפחת. שוב פעם, זה המלצה לשימור צמחים במישור החוף, געדה כיפחת, היא צמח אנדמי לישראל בדרום לבנון, הוא נותר בארץ אולי בארבעה אתרים, לדעתי בדרום לבנון היא כבר נכחדה, אבל לא הייתי שם, וזה צמח שגידינו שאנחנו מנביטים אותו בקלות, וגם מגדלים אותו מייחורים בקלות, הוא חסכן במים, כלומר אפשר לא להשקוט אותו בכלל, הגושים היפים שאתם רואים פה בארוגה בגן הבוטני לא מושקים בכלל, כל מי כמו שעון, כבר יותר מ-10 שנים הם פורחים ביתר סט, היתרון, חסכנות במים, פריחה מאוד מרשימה בסוף האביב, כלומר בחודש מאי באזור ההר, בחודש אפריל באזור החוף, חיסרון, פריחה מאוד קצרה, פריחה של שבוע 10 ימים. אז לא הייתי שם את יהבי בצמח הזה כמוביל בגינה שלי, אבל בפירוש כן, הייתי משלב אותו בין צמחים אחרים. ובואו נייצר ביחד את מה שאנחנו קוראים גינת ההפתעות, גינה שכל פעם משהו אחר יוצא ממנה, ופורח בצורה מרשימה, ושוב פעם, תראו, אתם רואים כאן, יש בערך 5 צמחים, יצרנו גוש פריחה, אל תשתלו אחד פה ואחד פה ואחד פה. אפשר לא להשקוט בכלל את הצמחים לאחר התבססות, כלומר בהתבססות, לאחר שתילה חייבים להשקוט, אבל לאחר מכן אפשר להוריד את ההשקיה, אפשר כן להשקוט בטפטוף, ואז הצמח יאריך את פריחתו ויתפטף פריחה לתוך הקיץ. זה חיובי ושלילי, אם הוא ימשיך את הפריחה שלו בטפטוף, הפריחה שלו לא תהיה כזאת צפופה ויפה בעונה אחת, אלא הפריחה תהיה יותר דלילה לאורך עונה יותר ארוכה. אז אתם תחליטו מה הסיטואציה שמתאימה לכם. אני דווקא אוהב אותו מיובש, כלומר שאנחנו לא משקים אותו.
ואז הוא נותן את הפריחה הצפופה, ואומנם הפריחה הצפופה הכי קצרה מאוד. צמח נוסף שהוספנו ממישור החוף לאחרונה, לאוסף הזרעים שלה, נקרא כחבנית מצויה. אתם בוודאי מכירים את הכחבן, הנה כחבן הגליל, אבל יש הרבה מיני כחבן, תסתכלו על הכחבנית, זה גם תפרח הצהוב באמצע לבן מסביב, אבל תשימו לב שהכתם הצהוב פולש לפרחים הלשוניים הלבנים, רואים אותה? זה הסימן של כחבנית, וגם העלה הוא מאוד צר וארוך, הוא משונן, אבל הוא מאוד צר וארוך, זה הסימנים של הכחבנית. למה הוספנו את הכחבנית לאוסף הזרעים שלנו? הוספנו אותה כי היא פורחת ממש בסוף האביב. במאי ויוני היא פורחת במישור החוף. זה אומר שעד יולי היא תפרח באזור ההר. וזה אומר שאפשר להאריך את גושי הפריחה של פרחי הבר בגינה שלנו אל תוך הקיץ, ואנחנו מחפשים דווקא את אלה בנרות. כלומר, באביב הכי קל לנו, זה לא הזמן שאנחנו נבחנים בו. זה הכל פורח, בואו נחפש את אלה שיכולים להאריך. והנה אחת מהן כחבנית מצויה שנובטת בקלות ונותנת את הפריחה. זה לא הפרח הכי יפה בגינה, אבל דווקא בגלל עונת הפריחה נשתמש בו. אז יש כמה כאלה, נדמה לי, הזכרתי את היבשוש קודם, הכחבנית, הייתה מרווה ארץ ישראלית, תזכרו את הצמח הזה. כלומר, בעצם לכל, יש רצפט, בעצם תכונות לכל אחד מהצמחים, ובעצם אם אתם מתכננים עכשיו את ארוגת האביב שלכם, או ארוגת פרחי הבר שלכם, תתכננו אותה, תתכננו מראש איזה זרעים אתם אוספים בגינה שלכם, איזה זרעים אולי אספתם קצת בטבע, אני מזכיר, לא בשמורות טבע, לא מינים מוגנים, ואיזה זרעים אתם מעוניינים לרכוש מהגן הבוטני. כל הנושא הזה של רכישת הזרעים מאיתנו, הוא תרומה, הוא תרומה לגן הבוטני, והוא תרומה למיזמים חברתיים. הרבה אנחנו נשאלים, למה אתם כאלה יקרים, וזה לא פייר, וזה, תשמעו, לשמור על הטבע, ולייצר פעילויות לקבוצות של אנשים עם מוגבלויות, עולה כסף. וזאת אחת הדרכים שלנו לממן את המיזמים האלה. הגן הבוטני הוא עמותה ללא כוונת רווח. כלומר, כאשר אתם קונים זרעים כאלה, אתם תורמים למיזמים חברתיים, ותורמים לארגון ללא כוונת רווח, שמקדם את שמירת הטבע בישראל, את שמירת הצמחים בישראל. אז זה התירוץ, לא תירוץ, באמת הסיבה למה אנחנו גובים את המחירים, שאני יודע שלפעמים הם לא נמוכים עבור הזרעים שלנו. מצד שני, קניתם את הזרעים שלנו, אתם יכולים מאז לייצר את הזרעים שלכם בעצמכם, ולהגדיל את הארוגה וגם לתת לחברים שלכם. כלומר, המסר שלנו, אנחנו כן רוצים כמובן לממן את המיזמים שלנו, אבל המסר הוא הרבה יותר מזה. אנחנו מעוניינים להחזיר את הטבע לגינות, לעודד אתכם, לגדל פרחי בר מקומיים, ולאו דווקא צמחים אקזוטיים מאזורים רחוקים. אז זה הנושא שאנחנו עוסקים בו. כחבנים לא כולם נראים אותו דבר. כחבן הצבעים בארץ נראה, הוא צמח רב שנתי, לא חד שנתי כמו רוב שאר הכחבנים, והוא מייצר תפרחות בלי פרחים לשוניים לבנים, כלומר מין כדורים צהובים. למה הלכנו אל הצמח הזה? קודם כל הוא לא נפוץ בארץ. דבר שני, הסתכלנו על בית הגידול שלו. בית הגידול שלו זה שולי חורש, כלומר שוב פעם תנאי חצי צל, מה שנקרא בשפה עממית. והנה יצרנו את הצמח הזה, חסכן מים, חצי צל, פורח באפריל-מאי בירושלים, יפרח במרץ-אפריל באזור החוף, נובט בקלות ורב שנתי, לא צריך לזרוע אותו שנה לאחר שנה. אז הנה לכם צמח חדש. אנחנו ממש מרגישים ציוניים במובן הזה שאנחנו מכניסים הרבה, ממש עשרות מינים שלא גידלו אותם עד כה בגינות בישראל, והנה אנחנו אחרי כמה ניסיון של עשרות שנים אצלנו בגן, מחדירים אותם לגינון בישראל, ואנחנו מחדירים רק צמחים שהתנסינו בהם, שאנחנו יודעים בוודאות שקל להנביט אותם, שקל לגדל אותם, שהם יפרחו בכל שנה, והנה כחבן הצבעים צמח מומלץ ביותר. אם אנחנו מדברים על צמחים רב שנתיים, אולי אחד הכוכבים של פרחי הבר שלנו זו פעמונית אדורה, פעמונית שנמצאה בשנות ה-90 בנחל כזיב, נכחדה כמעט מהטבע, אבל משתלות יגור אספו קצת, קיבלו זרעים, אנחנו קיבלנו מהם צמחים, ריבינו את הצמח, הצמח נעלם כמעט מן הטבע, החזרנו 1,000 שתילונים לרשות הטבע והגנים ששתלו אותם חזרה בנחל כזיב, והיום הצמח נמצא גם שוב בנחל כזיב. כלומר, עשינו ממש שימור של הצמח והצלה שלו מהכחדה, הוא צמח מאוד מאוד נדיר היה בארץ.
בתהליך הזה של השימור גילינו שהצמח שגדל בתנאי חצי צל בשולי ערוץ זורם נחל כזיב, זה התנאים שלו בטבע, מצליח מאוד כצמח ערוגה מושקט בקיץ. כלומר, התנאים בטבע, אנחנו מחכים אותם בעצם בערוגות שלנו המושקות, בניגוד לשאר הצמחים, רובם צמחים ים תיכוניים שנכנסים לתרדמה בקיץ, דווקא פעמונית אדורה, פעילת קיץ, פורח חצי הפריחה שלה בירושלים, זה יוני-יולי, אתם רואים הערוגה שלה פורחת בשמש מלאה, אבל היא פורחת גם בתנאי צל, אפילו עד 70% הצללה, הצמחים יפרחו, זה דבר חשוב. יש כבר ניסיונות במישור החוף, לדוגמה בגינה של ערגה אלוני ליד נתניה, היא הצליחה איתה מאוד, צמח עושה ספיח, זה הורע את עצמו, אוהב מים, זה לא צמח חסכן מים. תסתכלו את הגביעים שלו, בתוכם יש אלקטים קטנים עם זרעים מאוד מאוד קטנים, מאוד קשה לנקות את הפירות האלה, אז מהבחינה הזאת כדאי לכם לקנות שקית שלנו, אנחנו כבר ניקינו את הזרעים, אבל אם כבר הצמח גדל בגינה שלכם, אל תתחילו לנקות, תיקחו את כל התפרחת, תפוררו אותה בתוך שקית, ואחרי זה תפזרו את כל הדבר הזה בהציץ ההנבטה בשנה הבאה. נביטה מאוד קלה, אבל כמו בפרג, הנבטים מאוד מאוד קטנטנים, תגדלו אותם לאיזשהו גודל מינימלי, ואז רק אז תשתלו אותם בגינה. אפשר לזרוע אותה גם מעבר לספטמבר עד דצמבר, ולהצליח, והנה עוד צמח בסכנת הכחדה, שהצלחנו לגדל, וכמה פרחי תכלת סגול כאלה יפיפיים אתם מכירים. זה ממש צמח נפלא, ליד המשרד שלי בגן עד חודש עבר, כלומר עד סוף יולי, היה גוש שפרח כל כך יפה ביולי, כל יולי עדיין הוא פרח באזור ירושלים. התפרחות האלה מתייבשות, אם הן מכוערות ביניכם או אתם רוצים לאסוף את הזרעים, תקטמו אותה, הצמח יישאר ירוק בבסיס, תמשיכו להשקות בקיץ, ועם ירידת הטמפרטורות, נגיד אוקטובר-נובמבר, הצמח יעלה עוד גבעולי פריחה וייתן עוד גל פריחה, הוא יהיה גל יותר צנוע מאשר הגל של תחילת הקיץ, אבל עדיין ניתן את הגל. זה צמח שחי שנתיים שלוש, לא יותר מזה. כלומר, צריך להחליף אותו אחת לשנתיים שלוש. עוד אחד בסכנת הכחדה שלא גידלו עד כה, פשטנית משולשת. צמח חד שנתי נורא נורא חמוד, והצלחנו להשיג זרעים שלו, אנחנו מגדלים אותם, הם נובטים מאוד בקלות, אתם רואים אותם פה בדלי במיכל בגן הבוטני, אבל אפשר גם לייצר איזה ארוגה עם איזה מופע צפוף, אפשר לערבב את הפשטנית, תחשבו עם דרדר כחול, פתאום יהיה לנו מרבד לבן כחול, לערבב אותה עם פרגים, להרבב אותה עם ציפורניות שתכף אני אדבר עליהן והן ורודות, כלומר זה אחד מהצמחים שהגובה שלהם הוא גובה בינוני, נגיד 10 עד 30 סנטימטר גובה הצמח, וזה מתאים להרבה צמחים אחרים שהם בערך באותו הגובה, ואפשר לייצר מהם את המרבדים הצבעוניים הללו. בעניין של השילובי צבעים, צריך ניסיון בזה. תראו את הנבטים של הפשטנית המשולשת, ככה נראים הזרעים, עוד רואים אותם על הזה, ותראו את האלקטים, כאן הם כבר פתוחים, ובתוכם הנה מציץ הזרע, כלומר צריך לתפוס את הרגע לפני שהאלקטים האלה נפתחים, וכל הזרעים בורחים לנו החוצה, תאספו את הזרעים כאשר הפירות יבשים ועוד די סגורים. כלומר, אל תפספסו את הנקודות הזמן הזה. אל תצפו שהצמח הזה יזרע את עצמו ויהיה בסדר בשנה הבאה. תאספו את הזרעים שלו, תנביטו אותם בכוסיות, ואז ההצלחה שלכם מובטחת. עוד אחת עדינה נורא, פשטנית צרת עלים, אני נורא אוהב אותה כי הפרחי תכלת מאוד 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 עדינים. לא פרחים זהירים, אבל פרחים בינוניים בגודל שלהם, נגיד משהו בקוטר של 2 סנטימטר, עם גבעולים מאוד, זה משהו מאוד מאוד עדין בקיצור. אז צריך לחשוב איפה אנחנו נגדל את הצמח הזה, ברור שלא אחד-אחד, אלא באיזה גוש, ואז יצאו לנו כאלה 20-30 עמודי פריחה עם פרחי תכלת בגן, לזכור לאסוף את הזרעים, הנה האלקט גם כאן, האלקט הירוק, כאן הוא מוקדם, מוקדם מדי לאסוף את הזרעים במצבו הירוק, אבל לאחר שהוא יתייבש, תוכלו לאסוף את את הזרעים, תסתכלו על הנבט, נבטים של הפשטה הצרת עלים מצד שמאל, פשטה הצרת עלים זה אם הפשטה התרבותית, ופשטה התרבותית זה הצמח שמהסיבים שלו מפקים, את בד הפשטן שאתם ודאי מכירים. אז הנה הגענו לשקף הראשון שהראיתי,
והפעם עם שמות הצמחים, ציפורניות, אנחנו, יש לנו זוג ציפורניות שתמיד משלימות אחת את השנייה. ציפורנית מצרית משמאל, וציפורנית ארץ ישראלית מימין. תשימו לב שציפורנית משמאל, הצילום הזה צולם במרץ, בירושלים. ציפורנית משמאל היא כבר בשיא פריחה לקראת סוף פריחה, ציפורנית ארץ ישראלית היא בתחילת פריחה, כלומר, הן משלימות אחת את השנייה, תשלבו ביניהם, הם יחליפו אחת את השנייה. ציפורנית מצרית, אם אתם תנביטו כבר עכשיו או בספטמבר, היא תפרח לכם כבר בדצמבר, אולי אפילו בנובמבר, היא תפרח בדצמבר, ינואר, היא מאוד מאוד מקדימה, היא יכולה מאוד להעריך לכם את עונת הפריחה בערוגת פרחי הבר, אחורה, כלומר, בתחילת העונה, היא מאוד מאוד מקדימה, וככה היא מקדימה, היא גם מקדימה את התייבשות התרמילים ואת ייצור הזרעים, אל תפספסו את עונת איסוף הזרעים. ציפורנית ארץ ישראלית, צמח נדיר יחסית של מישור החוף, התגלתה כצמח נוי יוצא מן הכלל בכל הארץ הים תיכונית, כלומר מרכז בצפון הארץ, נגיד עד קו באר שבע, והיא מצליחה מאוד גם בירושלים, והיא מאחרת לעומת הציפורנית המצרית. היא תפרח לנו נגיד בירושלים במרץ אפריל, והיא פרח מאוד יפה. ציפורנית מצרית, אם נסתכל עליה מקרוב, תראו את השיניים האלה שיש לעליה כותרת, זה סימן ההגדרה של ציפורנית מצרית, הנה הנבטים שלה הקטנים. ציפורנית ארץ ישראלית, ושוב, הנה, תראו, הרוגה בגן הבוטני, בין פרחי נויים נוספים שהם לא ישראלים, אני רואה פה אלוה וכובע נזיר, כל מיני צמחים שהם לא פרחי בר. אז אתם רואים את הגוש הפריחה היפה הזה שאנחנו יכולים לייצר מן הצמח הזה. ציפורנית ארץ ישראלית, בניגוד לציפורנית מצרית, יש לה גוון יותר חזק, והיא כאמור פורחת עונה יותר מאוחרת. קרובתה הדומה, ציפורנית דמסקאית, שגם אותה אנחנו משווקים. צמח של אזור הער, אבל שקל לגדל אותו בכל הארץ. סימן ההגדרה של ציפורנית דמסקאית, זה הטבעת היפה הזו שלה, שיש לכל פרח במרכז של הכותרת שלה. אנחנו מצד אחד מדברים על מרבדים ועל מופעי פריחה, מצד שני אני נורא אוהב את האינטימיות, להסתכל על התפרחת העדינה הזו וליהנות ממנה. וזה לאו דווקא הפרח הכי יפה בגן, וזה לאו דווקא המופע הכי מרשים שאנחנו מכירים. דווקא העדינות הזאת, זה מה שמדבר אליי באופן אישי, ואני מעריך שלעוד כמה אנשים פה בפרחי הבר. מה שלא קיים בפרחי נוי או ברוב פרחי המנוי, שיש להם מופע הרבה יותר גס, נגיד, עם פרחים יותר גדולים, שחיים יותר זמן. זה צמח שמאוד הפתיע אותנו, ושמחנו מאוד להוסיף אותו למיזם שלנו, צמרורת בואסיה, וואי, איזה שם. בואסיה, אגב, היה בוטנאי שוויצרי, הוא כתב ספר שנקרא פלורה אוריינטליס, האוריינט של תקופתו, המאה ה-18, היה המזרח הקרוב, וישראל בתוכו, ובפלורה אוריינטליס הוא כתב על 12,000 מינים, מתוך 12,000 מינים, חצי מהם הוא תיאר חדשים למדע בספר שלו ב-1850 ומשהו. וצמרורת בואסיה נקראת לכבודו של אותו אדמונד בואסיה. אז קצת היסטוריה בוטנית. הצמרורת בואסיה צמח נדיר, רב שנתי של שנתיים שלוש, לא יותר מזה, בעל פרחי תחלת מופלאים, ממש מופלאים וגדולים, קוטר כל פרח נגיד 3 סנטימטר. הצמח כולו מחשיף, כולו יפה, וכאילו הפריחה לא מספיק יפה, הפירות לאחר מכן לא פחות יפים. הגביע הגדול נפתח כמו איזה כוכב, והפרודות שכל אחת מהן מכילה זרע, כל פרודה נראית כמו איזה קערה, כמו איזה כוס, זה ממש אירוע הדבר הזה, כל הפרי המשונה הזה. אנחנו גידלנו את הצמורה הזאת בירושלים, בחממה שלנו, בחממה המדברית שלנו, כי החורף הירושלמי קר מדי, זה צמח של הבקעה וים המלח. אז שוב פעם, צמח שיותר מתאים לאזור החוף מאשר לאזור ההר, אנחנו מגדלים אותה בתנאי חממה, וגילינו שהצמח הזה חי שנתיים שלוש, ואם מקבל השקיה מועטה אבל קבועה, הוא לא מפסיק לפרוח, הוא לא יפרח רק באביב כמו בטבע, אלא הוא פורח כמעט כל השנה, פורח איזה 8-9 חודשים בשנה, ואז אמרנו, רגע, זה תכונות, אלה תכונות שמעניינות אותנו מאוד בגינון, והנה צמרורת בואסיה, וואו, צמח מופלא, מומלץ ביותר, הנה יעל גידלה אותו בכפר סבא, ואתם רואים אותו פה גדל ופורח מתוך מיכל בכפר סבא.
הגענו אל הקטניות, ואנחנו מתקדמים לקראת סוף ההרצאה שלנו. קטניות, גם הן מעניינות אותנו מאוד. אנחנו רואים פה זרע של טורמוס, רואים את קליפת הזרע, רואים את שני הפסיגים השמנים שמכילים הרבה מאוד חומרי הזנה, ואנחנו רואים פה את העלים הבוגרים שמתחילים, וכל הדבר הזה הסתיים בהרוגה פורחת של טורמוס הערים. וואו, איזה דבר מדהים, אנחנו בגן הבוטני כבר עשרות שנים נהנים מהפריחה המסיבית של טורמוס הערים. טורמוס הערים הוא צמח די אגרסיבי, זורע את עצמו ונובט כל שנה בתנאי גינה, פחות בתנאי מחל, למרות שאפשר כמובן לגדל אותו גם במחלים. הוא צמח כושר חנקן, כלומר הוא צמח שיש לו סימביוזה בשורשים עם מושבות חיידקים, ובעצם מושבות החיידקים האלה משנות את הרכב, את תרכובות החנקן, כך הן הופכות להיות יותר זמינות לטורמוס עצמו ולצמחים השכנים. כלומר, בעצם אם הוספתם קטניות לגינה שלכם, אתם מדשנים את הקרקע באופן טבעי. הנה אנחנו מדברים על עקרונות של קיימות, שילוב קטניות בגן, עיקרון חשוב בקיימות, כדי שהקרקע תהיה יותר מדושנת, ללא תוספת של דשן, של דשן חיצוני. בוא נקרא את הוראות הזריעה של הטורמוס, וזה ההוראות האלה מתאימות לכל הקטניות בעצם. הניחו את הזרעים בקוס ושפחו עליהם מים רותחים או מים חמים, שמרו אותם מושרים במשך 12 שעות. כלומר, הרתחנו מים בערב, ואל תרתיחו את הזרעים בתוך המים, הרתחנו מים, זרקנו לתוך המים הרתוחים את הזרעים, והשארנו את זה לכל הלילה. למחרת בבוקר אנחנו חוזרים, הזרעים שתפחו ושקעו למטה מתאימים לזריעה, נזרע אותם במחלים או בגינה, והם ינבטו. הזרעים שצפו לנו בקוס, זה אומר שהם ריקים ועקרים, ולכן אנחנו לא נזרע אותם. זה אחד מהצמחים שכן הייתי אומר, אתם יכולים לפזר את הזרעים שלו בגינה, בניגוד לכל השאר. פזרו את הזרעים שלו בגינה, תצליחו איתם מאוד, הוא יזרע את עצמו כל שנה ושנה. הרבה אני נשאל, טורמוס הערים, צמח של ההר, קרובו במישור החוף טורמוס ארץ ישראלי, מי שמכיר בגוונים יותר בהירים של תחלת ורדרד, לבנבן, והרבה אנשים אומרים, רגע, אנחנו נגדל טורמוס הערים, הוא יגדל ליד טורמוס ארץ ישראלי במישור החוף, הם יחליאו אחד עם השני, נגרום לזיהום גנטי, זה בעיה בשמירת טבע. כאילו זה נכון, אבל זה לא באמת נכון. יש לנו כבר ניסיון, במיוחד במיזמים שבהם זרעו כמויות גדולות של טורמוס הערים בצידי דרכים, אני מכיר את זה בצומת רעם, פתאום ראינו בני כלאיים בין טורמוס הערים לטורמוס ארץ ישראל. תראו, טורמוס הערים מותאם יותר לאזור ההר בטבע, לא בגינה, בגינה הוא יצליח לכם בכל מקום. כלומר, בני הכלאיים האלה שאנחנו רואים בין שני המינים האלה, הפיטנס שלהם, העמידות שלהם היא עמידות נמוכה. זה אפיזודות, הן קוראות האפיזודות האלה, אבל הן לא מחזיקות לאורך זמן. כלומר, התארנים שביניכם אל תזרעו את טורמוס הערים במישור החוף, ואל תזרעו את טורמוס ארץ ישראלי באזור ההר. אבל גם אם עשיתם את זה, ואם יש לכם איזה גינה, מרפסת, פטיו, וגידלתם קצת טורמוס הערים במישור החוף, לא קרה שום דבר. כלומר, אני לא מהאנשים שנורא נבהלים מן הדבר הזה. אם היה עכשיו, אני יודע מה, פרויקט כביש חוצה ישראל, איזה פרויקט אקולוגי גדול, כמובן שלא היינו ממליצים לזרוע טורמוס הערים בכמויות גדולות במישור החוף. אבל כשמדובר בגינות הפרטיות שלכם, אני מציע להרגיע, וזה בסדר. עוד קטנית שאנחנו מאוד אוהבים, אפון קיפח, אתם רואים אותה פה, נשתלה, נזרעה בשולי משרדים, לא באיזה גינה מפולפנת, מלוקקת, אבל כן קשרנו חוטים מלמעלה מהחלונות כדי שיהיה לה איך לטפס. אפון קיפח, צמח מטפס חד שנתי, פרחים דוגוניים, כלומר בבורדו וורוד, אחרי הפריחה נוצרים תרמילים ירוקים. עכשיו יש פה בעיה, הבעיה היא שהתרמילים הירוקים האלה עם הזרעים בפנים, מה זה טעימים? זה קריספי, כלומר זה ממש להוסיף לסלט, זה ממש קריספי ונורא טעים, אני לא יכול להתאפק, אני אוכל אותם עוד בגינה, אבל אם אני אוכל אותם אז לא יהיה לי זרעים לשנה הבאה, אז צריך להחליט מה לעשות, אולי לזרוע מספיק, כמות מספקת, שיהיה גם לאכילה וגם לאיסוף זרעים בעונה הבאה. התרמילים של כל הצמחים האלה, גם של הטורמוס, גם של האפון,
הם נפתחים בבת אחת ויורים את הזרעים, כלומר צריך לתפוס את הנקודת זמן לאיסוף הזרעים, שהיא נקודה מאוד, מאוד קצרה, נקודת זמן מאוד, מאוד קצרה. השנה הוספנו עוד קטנית שפחות מוכרת מהארץ, תופח ספרדי, הוספנו את התופח ספרדי בגלל שהוא כל כך יפה, הוא נדיר מאוד, אגב יואל מלמד מאוניברסיטת בר אילן כתב עליו מאמר, לא ברור אם הצמח הזה שמופיע בכמה מקומות ברחבי הארץ, אבל הוא מאוד נדיר, האם הוא באמת טבעי בארץ או הוא שריד של איזה גידול אולי למספור בתקופה עתיקה לפני מאות אולי אלפי שנים בארץ. כל מקרה אנחנו נהנים מהפרחים היפים האלה והמיוחדים, והנה לכם משהו שהכנסנו רק השנה, אם אתם רוצים אתם יכולים לגדל אותו. עוד קטנית שפחות חושבים על לגדל טלטנים, פחות חשבנו עליהם, דווקא הוספנו את הטלטן התריסני. יש לנו עוד טלטן ארגמני גם, אבל טלטן תריסני, הוספנו אותו כי ראינו מרבדים שלו מתחת לחורשת אלונים בגן, וגם ביערות קרן קיימת ברחבי הארץ. כלומר, הצמח הזה אוהב את החצי צל, אפילו יותר מחצי צל, 70% הצללה עדיין נפרח. אז הבודדים הבודדים שפורחים בתנאי הצללה, הנה הם, טלטן תריסני, גם הוא אני מציע לעשות את טיפול המים החמים, כדי שהמים יחדרו את הקליפת הזרע הקשה הזאת של הקטניות, יתפיחו את הזרעים, ואז אפשר לזרוע. הזרעים האלה שהתפחנו בכוס המים הרתוחים, ברגע שזרענו אותם, הקרקע אמורה להיות כל הזמן רטובה, אחרת הנבטונים שלנו יתייבשו וימותו. אז מאוד להקפיד, אני מזכיר, שלבים קריטיים בחייו של צמח, זה נביטה והתבססות הנבט. בשלבים האלה מאוד להקפיד שהקרקע תהיה רטובה. לא להציף את הקרקע, שלא יהיה מים בצלחת מתחת למחל. ברגע שהצפנו את הקרקע, השורשים נחנקים, ממש נחנקים בתוך המים, נרכבים והצמח קורס לנו. אז ניקוז, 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 נורא חשוב. גם ניקוז בגינה וגם ניקוז בעציצי ההנבטה שלכם. זה דבר קריטי. כלומר, אם יש לכם בוץ, לא טוב. ארוגה שלכם בוצית, מאוד לא טוב. ארוגה שלכם צריכה להיות מנוקזת. אם הקרקע שלכם בגינה לא מספיק מנוקזת, לפני הזריעה, תוציאו את הקרקע, תערבבו אותה עם טוף או עם חצץ, תחזירו את התערובת החדשה, 50% טוף, ממש ככה, תחזירו את התערובת החדשה לארוגה, ואז יש לכם תערובת יותר מנוקזת ממה שהייתה לכם בהתחלה. אז לקראת הסוף, אנחנו עם תגית ארץ ישראלית, שגם אותה הוספנו, איזה בושה, רק השנה הוספנו אותה כצמח אחד, 35 צמחים נדמה לי, שאנחנו משווקים, תגית ארץ ישראלית שפורחת בירושלים באפריל-מאי, כלומר בסוף האביב, מוצלחת מאוד, גם הפריחה יפה וגם הפירות שלה מאוד יפים, ואני מעריך שבשנים הקרובות נוסיף גם תגית מצויה, ואולי מינים נוספים. לסיום, קצת פרופגנדה, היריד הגדול של צמחים מיוחדים קורה ממש מחר ברמת השרון. אנחנו מזמינים אתכם למשתלת ירוק ישראלי, יהיה לנו דוכן שם, מי שגר במרכז הארץ מוזמן להצטרף אלינו, לשמוע על הצמחים, לרכוש זרעים מי שרוצה. המיזם הזה נקרא על שם נחמה ריבלין לזכרונה לברכה, הצענו את זה בזמנו לרובי ריבלין שהיה הנשיא, ואמרנו לו תשמע יש לנו מיזם ואנחנו נורא רוצים לקרוא אותו על שם נחמה ריבלין, בגלל שהיא הייתה אוהבת טבע נורא גדולה, הכרנו אותה באוניברסיטה, היא עבדה באוניברסיטה העברית, והוא כך שמח, הוא אמר לא רק שאנחנו מעוניינים בזה, אני רוצה שתבואו עם המתנדבים שלכם אליי לגינת הנשיא ונזרע עם הנכדים שלי את הזרעים, ומאז הזרעים מקשטים את, גם את גינת נשיא מדינת ישראל. בצ'אט אני מעריך שיוסיפו גם את הקישור לאתר שלנו, עם קוד הנחה, מי ששמע את ההרצאה הזאת יש לו קוד הנחה. ולפני שאני אגיד לכם תודה, אני רוצה להגיד לכם שעם כל מה שאמרתי עכשיו, שזה הרבה פרטים, בסוף התמורה זה רגע כזה, בשעת שקיעה, שאתם רואים פרח של אגרוסטמה, או שאתם רואים פירות של קרמלית נאה, ומסתכלים נגד השמש, ויש לכם רגע קסום. ברגע הקסום הזה, הוא לא חייב להיות בגינה, הוא יכול להיות גם בעציץ במרפסת שלכם.
בעצם בשביל זה כל הדבר הזה. אם שואלים אותי בסוף, בשביל מה? כן, אקולוגיה ושימור המגוון וזה, אבל אם אני אגואיסטי, אני אגיד, תשמעו, פרחי בר זה נורא יפה, וזה נורא מרגש לראות את הדבר הזה בסוף. אז זהו, אנחנו סיימנו את ההרצאה, אני עכשיו אכנס לצ'אט, ואם יהיה איזה שאלות שלא עניתי להם, אני אענה. הנה אתם רואים שהעלו את כל הנושא של של האתר שלנו. המצגת מוקלטת, ההרצאה מוקלטת, היא תעלה, אני מעריך ליוטיוב מתישהו בקרוב, ואז כל מי שלא שמע או שמע חצי יוכל לשמוע אותה. בצפון לא תהיה מחירה, אבל אפשר להזמין את הזרעים באתר שלנו, יש לכם קוד הנחה. מציעים לנו חנן לעטוף בסקית אורגנזה את התרמילים שהתפוצצו, ואז הזרעים לא הולכים לאיבוד בגינה, זה טיפ נהדר. אפון כיפח זה לא אפונה ריחנית, לא, אפון כיפח זה אבא של אפון הגינה, אז זה צמח אחר. מספרים לנו שאפון כיפח פחות מצליח במישור החוף. אומרים לא לפזר קטניות יבשות בשטח, לפעמים כן. נכון שלא כולם ינבטו, כדאי להנביט בשנה הראשונה, ואז יקבלו כמה צרכים גדולים, ואז הם יפיצו את הזרעים שלהם לשנים הבאות. עדנה מספרת שהיא תרמה לנו זרעים חזרה, אז מי שרוצה יכול לשלוח לנו עודפי זרעים לגן. שואלים אותי אם אנחנו מגדלים סייפנים, מגדלים סייפנים, אבל גם את סייפן התבועה, אבל הוא לא חלק מהמיזם הזה ספציפי. לגבי הפעמונית הדורה, אני נשאל, אם הפעמונית נכחדה בנחל כזיב, למה שהיא לא תיכחד שוב אחרי שהחזרנו אותה לשם? ימים יגידו, בינתיים אנחנו נהנים ממנה. הכחוון והכחוונית אכן מזכירים את הקמומיל וקרובים לקמומיל. אגב, כחוון, אם אתם תמוללו את העלים של הכחוון ותריחו אותם, יש להם מין איזה ריח קמומילי כזה. אם תמרחו את עלי הכחוון על האור, יש לכם על טוש מהטבע עם ריח נעים ובחינה. גדה כיפחת גדלה טוב גם בירושלים, אני נשאל ואני עונה שכן. האם יצא לנו לעבוד מול רשויות ולדרבן אותם לשתול פרחי בר? הרבה, גם כמובן עם עיריית ירושלים, אבל גם עם רשות הטבע והגנים, קרן קיימת, בנושא של עצים ועוד. כלומר, אנחנו מנסים לשכנע גם גופים שעוסקים בשיקום נופי, להשתמש בפרחי בר, יש גם עוד אנשים שעוסקים בזה כמובן בארץ, לא רק אנחנו. מה מכל זה מתאים לגינות באזור אשקלון אשדוד? אז אמרתי, פרחי מישור החוף ודאי, והרבה מאוד מהפרחים האחרים, כלומר, אגרוסטמה מתאימה, כחוונית, כחוון, פרג, טורמוס, כל אלה מתאימים לאזור אשדוד. כמה שמות של צמחים צופניים, אני אגיד מרוות, בעיקר מרוות וגעדה, הם צמחים צופניים שמושכים פרפרים גם. איך ניתן לשמור על הזרעים עד שיתייבשו, האם בסקית? כן, בסקית, אבל לא סקית ניילון, רק סקית נייר. ואני מזכיר, לא כותפים פירות ירוקים, אלא פירות יבשים, חומים. אלא אם הגבעול מתחת לפרי ירוק הוא כבר יבש, ואז אפשר את כל הגבעול על פירותיו הירוקים לייבש בסקית. שבלולים, איך מרחיקים שבלולים? זה בהרצאה אחרת נענה. האם חרצית ודרדר בפריחת צפופה מעכבים נביטה של צמחים אחרים? הם מעכבים נביטה של צמחים אחרים כי הם עושים צל על הקרקע, ואז הנבטים האחרים לא מצליחים. אז זה לא מרעיל את האדמה, אלא פשוט מצל על האדמה. בגדול, כמעט כל הצמחים מתאימים למרכז וצפון הארץ, ויש ניואנסים, כמובן.
האם כדאי להפסיק השקיה בקיץ את צמחים רב שנתיים, למשל כמו אלקנה סמורה? שוב השאלה באיזה סיטואציה, בסיטואציה של מיכל שמתייבש הרבה יותר חזק, לא, לא להפסיק את ההשקיה. בסיטואציה של גן גדול, אפשר להפסיק לצמח כמו אלקנה סמורה, אפשר להפסיק את ההשקיה. מספרים לנו שבארבנטל יש מרבדים של חוגית. הצמחים הם כולם מתאימים, נגיד מקו באר שבע ועד לצפון הארץ, וכאמור יש ניואנסים, היו כמה צמחים עליהם ציינתי שהם מתאימים לאזור, לאזור ההר. לא, אנחנו לא נשלח את ההקלטה של ההרצאה. היא תעלה ליוטיוב, תישארו איתנו בקשר, תסתכלו. מי שמעוניין אגב להיות במועדון הבוטני, תשלחו לנו אימייל, יש קבוצת וואטסאפ שנקראת המועדון הבוטני, שם אנחנו מגדירים הרבה צמחי נוי וצמחי בר, אז מי שמעוניין, תצטרפו, נשאל איך להשקות, יש לנו תפתפות, תפתפות זה דרך מצוינת להשקות. כדורי זרעים, יש לנו ניסיון בינוני, לפעמים זה מצליח, לפעמים קצת, קצת פחות. מזכירים לנו שלגלי משתלת מלצר בשרון מוכרים רב שנתיים כמו מישויה ועוד פרחי בר. אני נשאל אם יש דרך לבדוק מחזור, המחזור של בוצין סיני, האם הוא דו-שנתי, ניסיוננו בגן הבוטני זה 2-3 שנים, בתנאי גינון בגן הבוטני. אני חושב שבגדול עניתי, עניתי על רוב השאלות, בטח לא על כולן. אז אתם מוזמנים, נשלחנו אימיילים אם יש לכם שאלות נוספות, ובשלב זה אנחנו ניפרד בדמעות. תודה רבה על הסבלנות. ועד הפעם הבאה, מה שנקרא, בואו תבקרו אותנו בגן הבוטני. ערב טוב לכולם.